הזוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת משפטים, עמודים קל"ו עד קל"ח, מאמר לא תהיה אחרי רבים לרעות, ואנחנו נלמד עד סוף המאמר. כמו שהחסר לנו עוד חצי עמוד, אבל אנחנו נשלים אותו ביום הבא. עוד תף כף תת. לא תהיה אחרי רבים לרעות. זאת אומרת, לא, אחרי רבים להטות. אחרי רבים להטות, לת רבים פחות מגימל. והיא לת בית דין בגימל. לת להטות בתר דיני. בית דין שכינתה. בגימל, תלת חבן דמרכבתה דילה. ואי דין תורה, דין אמת, עמוד הדמצה איתה, וכל דיין, דלא דן, דין אמת לאמיתו. די הוא כאילו, אשלית שמה באלמה, ותשלך אמת ארצה, ואפיל שכינתה עימי, ויקים גיהנום. בת זוגי דסם, אם שמה באתר דין אמת, יוקים שפת שקר. שקר. דין אמת, עמוד הדמצה איתה, שפת שקר, גיהינום ושם. תו כפתת הסולם, לא תהיה אחרי רבים לרעות. לכאורה, לא פעם אנחנו שומעים את האמירה, אחרי רבים לעתות. אם זה אחרי רבים לעתות, זה דבר קשה מאוד. מדוע? כי הרבים הם בדרך כלל הפגומים בחברה. כל אחד שנמצא המון העם, הם פחות מהצדיקים. אחרי צריך ללכת אחרי הצדיק. אם היו הולכים אחרי הרבים, משה רבנו לא יכול היה להוציא את בני ישראל ממצרים. אם הולכים אחרי הרבים, צריכים ללכת אחרי דעת הגוף. הרי הרוב לא קובע. אם הרוב היה קובע, היינו צריכים להיות סינים. היינו צריכים להיות חס ושלום נוצרים. יש יותר נוצרים מיהודים. היהודים הם המעט. הייתי צריך ללכת אחרי כל הרצונות הפגומים, לכאורה, הרצונות של הגוף, הרצונות המיידיים של העולם הזה, הרבה רצונות יש לנו. ואנחנו דווקא אומרים, אחרי יחיד להטות, לא אחרי רבים להטות. אבל התורה אומרת אחרי רבים להטות, ולא אחרי יחיד. אז צריכים להבין מי הם הרבים הללו. ועל זה בא היום ואומר, נכון, כתוב אחרי רבים להטות, אבל כתוב גם, לא תהיה אחרי רבים לרעות. אז זה לא משנה לי אם זה רבים או מעטים, אלא אסור שתהיה אחרי רבים לרעות. אם זה דבר רע, אז אל תלך אחרי רבים. אז מתי כן, מתי לא, איזה סוג של רבים, על זה באים לדון. אז הוא אומר, אחרי רבים להטות. הוא מפרש. אחרי רבים להטות, הכוונה היא, אין רבים פחות מגימל. ואם אין בית דין של גימל, אין להטות אחר בית דינו. זאת אומרת, אי אפשר לשפוט על פי קו אחד, אלא שצריך לשפוט על פי גימל גובים. גימל קווים לא סתם, אלא גימל קווי האמונה. בית דין הוא השכינה. דהיינו, מה זאת אומרת שהשכינה היא בית הדין? שהבדיקה על פי הכלל, הכלל קובע, וזה נקרא אחרי רבים. ככל שהם יותר רבים אבל תפוסים בכלל, אז הם קובעים יותר. כלל מתי הוא גדול יותר? כשהוא מכיל יותר פרטים. ככל שהכלל מכיל פחות פרטים, ככה הוא יותר קטן. וזה נקרא אחרי רבים להטות. לא סתם רבים, לא הרבה זבובים. הרבה רבים שתפוסים בכלל אחד. לא היה ולא יהיה עוד כלל גדול, כמו 60 ריבו, שיעמדו יחד ויקבלו תורה. כך אומרים חז"ל.
כך אומרת התורה, לא יהיו רבים כאלה יותר. וחזר מסתכלים בלהגיד כזה דבר, והם אומרים, אם טעות אחת אנחנו נגיד בנבואה שלנו הכל לא נכון. אולי היה איזה קם עם, עושים איזושהי קונספירציה ואומרים, הנה אנחנו מוכנים לקבל, לא יקומו. למה? כי הם לא יכולים להיות מבחינת ויחן עם תחת ההר. תחת אותו עירו, עם שלם, לא יכול להיות. הם יכולים להתאחד כדי לרעות. נגד עם ישראל הם יכולים להתאחד. אבל זה זמני. היכולת להבין שהולכים אחרי כלל ולא אחרי הפרט, עלול לתפוס את האדם ולומר גם זה כלל וגם זה כלל. אז אומרים לו, בוא תבדוק. זה כלל גשמי, זה כלל רוחני. כלל רוחני תומן בתוכו יותר פרטים מאשר כלל גשמי, לך אחרי כלל רוחני. יש לי משפחה גשמית, מה אני לא, זה לא הכלל שלי, אבל יש לך גם כלל רוחני. מה אני צריך לכבד את הרב שלי יותר מאבא שלי? אבא שלי הוליד אותי. כן, אבל הוא כלל גשמי. ואז כשהתורה באה ואומרת לך, לך אחרי רבך, אפילו אם זה בניגוד לאביך, זה נראה מאוד מרגיז כל פעם מחדש. זה אבא שלי הוליד אותי, בשר מבשרי. רגע, לפני שאתה מחליט מה זה בשר, מה זה לבוש, מה זה כלי אמיתי, אתם נראה שבסית רעך, הסית רעך אין לה בכלל, אין לה בכלל גוף. שאתה רק לבושים, שנקרא עם בשר ודם. זה בכלל לא לבוש, לא כלי, זה רק לבוש חיצוני. לעשית רעך אין בכלל נקבה אמיתית. כל הנקבה שלה זה זיוף, זה רק לבוש, זה רק בגדים. מלשון בוגדים. אז זה הרעיון של אחרי רבים לעתות. אחרי כלל שמכיל בתוכו פרטים רבים. מה הכלל שמכיל בתוכו הכי הרבה פרטים? הבורא יתברך. אין פרט שיוצא מגדרו. ולכן אחריו צריך ללכת. ולא לחשוב שמדובר על ללכת אחרי יותר פרטים. עוד פעם אני אומר, כמו שאמרנו בפתיח, היינו צריכים להיות סינים. יש יותר סינים מיהודים, יש יותר נוצרים מיהודים, יותר מוסלמים מיהודים, יותר חילונים מדתיים, יותר כאלה שורים בחיסוניות התורה מפנימיות התורה. והצדיקים הם יחידים. ברוחניות, אחרי יחיד לעתות, אומר בעל הסולם. אבל מגלנו את זה יותר. להבין את זה דרך הסוג של מה זה כלל. אומר בעל הסולם במאמר בפרי חכם סוד היבור והלידה. אומר, וכל כוח הריבוי שבעולם הוא כוח רוחני נפלא במינו. ולפיכך כל כלל מותאם ומשובח, והמושג כלל הוא החשוב פה. כל כלל מותאם ומשובח כי בא מהכוח הרוחני, וכל פרט מגונה ושפל. ובזה ניכר ההבדל בין האדם האנוכי ובין האדם המסור לעמו. ודאי הוא שערך הכלל נגדר לפי גודל הריבוי שבו. זו הנקודה המרכזית. ערך הכלל נגדר לפי גודל הריבוי שבו, בכלל. כי אם החלטנו שכוח הריבוי הוא עניין רוחני וחשוב, אם כן. אם הריבוי יותר גדול, הוא יותר חשוב. אבל איזה ריבוי? שבו, שבכלל. ועל פי זה צריך לבדוק. זה גם משליך לדרך עבודה. שהמסור לעמו יותר חשוב מהמסור לעירו. והמסור לעולם יותר חשוב מהמסור לעמו. ואם היינו מגדילים את זה יותר, המסור למשפחתו יותר חשוב מהמסור לא עצמו. והמסור לקהילתו יותר גדול מהמסור למשפחתו. אבל זה כבר קשה לבן אדם לקבל. המסור לעם כולו יותר גדול מאשר המסור רק לקהילתו. וכן הלאה. כי הוא מסור לכלל יותר גדול. כמו בן אדם אומר, יש לי רב. כן, למשפחת הקדוש ברוך הוא מעליו. האמונה צריכה להיות בקדוש ברוך הוא, הוא הכלל הגדול. אבל הרוב קובע. הרוב לא קובע.
הרבה לא קובעים. הדמוקרטיה הזאת שמשתמשים בה כאילו הרוב קובע, היא אחד הכשלים הגדולים בתורת המדינה. הכלל לא קובע, הרוב לא יכול לקבוע. אז מה, יש אריסטוקרטים? כן. לא, צריך, שיטת המלוכה היא השיטה הנכונה. צריך להיות מלך. יבוא מלך המשיח, יהיה מלך. מה, כולם ישלטו? המונם יודעים מה הם רוצים? רק הוא צריך להיות כזה מלך, שהוא כלל ולא רודן, שאכפת לו רק מרצונות הפרטיים שלו. אז הוא באמת מלך של כלל. אבל זה נדבר בנפרד. אז בואו נחזור לעניין שכתוב פה. אני אקרא שוב מההתחלה, כי קצת גלשנו. תו כפתת, לא תהיה אחרי רבים לראות. וגם אחרי רבים לעתות. הוא מפרש. אחר רבים לעתות, אין רבים פחות מגימל. ואם אין בית דין של גימל, אין להטות אחר דינו. בית דין הוא השכינה. בגימל. מה זה בגימל? הם גימל חיות של המרכבה. דהיינו אריה שור ונשר. ימין שמאל ואמצע. שם חסד גבורה תפארת. והיא השכינה. נקראת דין תורה, דין של אמת. דהיינו אותה מלכות שעלתה לתפארת שבינה דגוף. שעמוד האמצעי שהוא זירנפי נקרא אמת, והשכינה היא המלכות שלו, דיינו הדין שלו. וכל דיין שאינו דן דין אמת לאמיתו, דיינו על פי מלכות שעלתה למקום התפארת, זהו כאילו השליט את סם בעולם. מפחיד להיות דיין, אבל אין ברירה, בן אדם חייב להיות דיין. אבל צריך לדון דין לאמיתו. כל רגע שאתה לוקח החלטה, ואתה דן בעצמך, מה נכון, מה לא נכון, אפילו כשאתה דן בתת מודע שלך, ואתה דן מה נכון ומה לא נכון, דיינו מה להרגיש, להרגיש אם זה נעים או לא נעים, אתה עושה את המחשבה. אתה עושה לעצמך חשבון אם להרגיש מזה נעים או לא. יכול להיות שיחב לך ברגליים, כי אתה עושה ספורט, ונעים לך. יכול להיות שעושים לך מסאז' ונעים לך. אפילו אם זה כואב. ויכול להיות שכשכואב לך, לא נעים לך. שאלה איך אתה מתייחס לכל. מה אתה חושב עליו? המחשבה שלך היא הקובעת. הדין שיוצא מהמחשבה. אתה הדיין. איך אתה דן? אז הוא אומר שצריך לדון דין אמת על פי השכינה הקדושה. השכינה הקדושה היא זו שנתמכת על ידי ג' קווים ממין שמאל ואמצע, שהם ג' האמונות מבחינת אברהם, יצחק ויעקב. ותשלח אמת ארצה, שהוא זירנפין. הוא מפיל השכינה עמו. זה מי שדן דין שהוא לא אמת. הוא מקיים את הגיהנום, שהוא בת זוגו של סם. עם סם. במקום של דין אמת, הוא מקים שפת שקר. אבל שפת שקר לא תיקון. דין אמת הוא עמוד האמצעי. שפת שקר הוא גיהינום וסם. מה זה שפת שקר? שפת שקר, שפה, זה מה שמקשר בין הפנים לחוץ. כמו השפתיים, כמו שפת הים, מקשר בין שני דברים. השפה שהיא שקר, היא לא מתארת את הנקודה הפנימית האמיתית. היא מתארת רק את החיצוניות. זה נקרא שפת שקר. האמת היא האמת האמונית. כנגד ג' קווים, ימין שמאל ואמצע, שמי שמייצג אותם זה אברהם יצחק ויעקב, חסד גבורה תפארת. חסדים מכוסים. הנקודה הפנימית שממנה צריך לנוק את הנפש האלוקית. אם לא דרך שם, אז אי אפשר לדון דין אמת. עוד דף למד. תף למד, ובגין דעה כדיין דן דין, גיהנום פתוחה לפעלה משמאלו, בת זורד סמך מם, וחרב על צווארו מלאך המוות, סמך מם מאחורו ומעל צווארי, וגן עדן פתוח למיני, ועץ החיים פתוח לקמי על ראשי. וכשהדיין, ומשום זה,
שהדיין דן דין. מי זה הדיין? מי זה האדם שדן את עצמו? אז הגיהנום פתוח לפניו משמאלו, שהוא בת זוגו של סם. הגיהנום הוא בת זוגו של סם. וחרב על צווארו, שהוא מלאך המוות. סם מאחורו צווארו. והגן עדן פתוח לימינו, לצד האמונה. ועץ החיים פתוח לפניו על ראשו. עכשיו אתה צריך לדון. וכל דרכיך היו לימין, לאמונה. מה שולט? הימין או השמאל? עוד תפלמד א'. עידן דינא דשיקרא, שליט עלי מלאך המוות, ושחית לי, ולבטר הוקיד לי בגיהנום, ועידן דינא מת, קודש בריך יאו לי לגן עדן, ועתים לי מאילן דחיה דכתיב עלי, ולקח גם עץ החיים ואכל וחי לעולם. להתברא באורייתא, להתמרבה עץ החיים למחזיקים בה, עץ חיים תפארת, חיים דילי חוכמה ובינה, חיי המלך ודאי. אם דן דין שקר, שולט עליו מלאך המוות ושוחט אותו, ואחר כך שורף אותו בגיהנום. ואם דן דין אמת, הקדוש ברוך הוא מביאו לגן עדן, הוא מתאימו מעץ חיים, שכתב עליו, ולקח מעץ החיים ואכל וחי לעולם, לעולם שנברא בתורה, שנאמר בה בתורה הקדושה, עץ חיים היא למחזיקים בה. עץ חיים הוא תפארת, דהיינו מה רוצה נמצאת בתפארת, חיים שלו הוא חוכמה ובינה, חיי המלך ודאי. אלה החיים האמיתיים, חיי תורה. וחיים אחרים הם חיי הגוף, שמביאות את האדם לגיהנום. וזה אפילו לא גוף אמיתי. אדם דן את עצמו, בין ברוחני, בין בדברים גשמיים, השפיטה היא אותה השפיטה? לא. במה זה פועל, או שזה פועל רק במצבים של רוחני? מה פועל רק במצבים של רוחני? הדין עצמו. הדין פועל גם במצבים גשמיים. אבל אין גשמיות ממש, אלא גשמיות היא תמיד השלכה רוחנית. כשאדם, למשל, אומר, אני אסע באוטו או לא אסע באוטו? אני אקנה את הקולורבי מהחנות או לא אקנה את הקולורבי מהחנות? הוא לא אכפת לו מהקולורבי. אכפת לו מהנפשיות שתנבע מהקולורבי. אז הוא דן דין נפשות תמיד. דין שקשור לנפש. או שאדם יותר קרוב להשם, דנים אותו בדין יותר קשה. אבל הוא גם רוצה בזה. כי הוא רוצה ביקורת. ככל שיותר רחוק, לפעמים אפילו עוזבים אותו. מעלים עם מים, כי אין כבר מה לעשות איתו. תף למד בית. ולעולם דינה דמלכות הדינה, ודינה בלב, והתמרבה הלב רואה, ובגינדה אין לו לדיין, אלא מה שעיניו רואות. ואח הלד דיין, אלא קודש בריחו, מה שעיניו רואות, כי השם עיניו משוטטות, עיניו על דרכי איש. ולעולם דין המלכות הוא דין. ונאמר, והדין הוא בלב, ונאמר בו הלב רואה. ומשום זה אין לו לדיין, אלא מה שאינו רואות. וכאן אין דיין אלא הקדוש ברוך הוא, מה שאינו רואות. היינו כי השם עיניו משוטטות, עיניו על דרכי איש. והקדוש ברוך הוא שופט את האדם. אז מי שופט? לא ברור. צד אחד אתה אומר, הדין הוא בלב. צד שני אתה אומר שהקדוש ברוך הוא השופט. אז התשובה היא שהקדוש ברוך הוא שופט והדין מתראה בלב. תף למד ג'.
עברנו לעמוד כפלא מצרים. תף למד ג' ובעון משגיח מן החלונות, וזיינו כבין דה ברנש, ביטרן העינין וטרן עודנין, וטרן וכבין דה חותם ופומה. הזיין דה מילה, ואחי בעובדו הסתכל בשבע מסיתר דה שכינתת התאה, בבית ידיד מצוואר תלת, וגוף וברית טרן החמש. טרן רגלין השבע, יוד קי, יוד קי, בשבע עטוון דילה. הסתכל בשבע נוקבין דה רשע, נקבים על שם נקבה, לנקבה פתוחות לקבל. וו קי, וו קי, וו קי, משבט ון דילה, הסתכל בשבעה איברין דלתתה, דילון תיקונה דגופה, דיבהון עשיית המצוות. ובהון בהם משגיח מן החלונות, ראינו בזין נקווה האדם, שדרכם האדם מקבל את האינפורמציה מהעולם. בשתי עיניים, בשתי אוזניים, בשתי נקווה, האף והפה, שלמדנו עליהם שהם המתווכים ללב. שתי עיניים, שתי אוזניים, זה ארבע, שני נקבי האף, שש, והפה שבע. כל אלה בראש. והרי זין ספירות של אמא אלה. וכך מסתכל במעשיו, בזין מצד השכינה. התחתונה, בשתי יד, מצד הגוף הכוונה. זה מצד הראש היה קודם, עכשיו מצד הגוף. משתי ידיים וצוואר. שם ג' ועם גוף וברית, שם תפארת ביסוד, הם ה'. ועם שתי רגליים, הרי שבע. שם זין ספירות של השכינה התחתונה. בית אותיות השם יוד קי, שהוא בגר. עם המילוי שלהן שהוא יוד קי. של היוד זה וו דלת, ושל ה' יה א'. הן שבע אותיות. כי יש יוד וו דלת זה שלוש, וה' א', זה עוד שתיים זה חמש, והיוד קי השורשים ירד עם שבע. בשבע אותיות אלו שלא מסתכל בשבעה נקבים של הראש, ונקראים נקבים על שם נקבה, שהיא אמא העליונה, שנקבה הפתוחות לקבל. בית אותיות ואב כשאין בגוף, דיינו שכינה התחתונה, עם אותיות המילות של אנשן ואבי, הן זין אותיות, זין אותיות אלו שלא מסתכל בזין איברים של למטה, שהם הידיים והצוואר וכו', שהם תיקון הגוף, שבהם עשיית המצוות. אז האדם רוצה, צריך לרצות לחבר בין י' קי לו' קי. בין הנקבים בראש, שדרכם הוא מקבל את ההערה, לאותם בחינות שבגוף, שהם שבע כנגד שבע. ואם נפרש זה, נאמר שצריך שתהיה לו תודעה, שהיא זד דבינה, שמשפיעה על צד הגוף, שהוא הזאת הכללי, שזאת דבינה צריכה להשליך את יאהבה בתנאי שהיא דעת אמת ולא דעת שקר על בחינת הגוף, שהגוף זה המעשים, שהם הגוף, בתנאי שיש גוף. אבל יש לפעמים שאין לאדם גוף. השאלה מי עושה את הפעולה? האם הגוף או שהדובי, מי אתה יהודי? איך אתה מזהה את הגוף שלך? אז יש אנשים שמזהים את הגוף שלהם עם הבשר ודם, מה שהם רואים במראה. יש כאלה שמבינים שהגוף שלהם זה רצון. והם פועלים עם הרצון ולא רק עם המעשה החיצוני. והם מבינים שהמעשה החיצוני רק בא לקשר אותם לבחינת הגוף. עוד תף למדלת. תף למדלד, אשתו כגופו דמיה, ועל שם פיקודין התקריאו איברים, על שם שכינתה הגופה, דמסיתרה אחרה לבושה, דינו האור ובשר, הדעות הכתיב אור ובשר תלבישני, והעצמות וגידים שוחחני, באתר דלת שכינתה הוא גופה לה התקרא אלה לבושה דאדם, דיו תורה,
זאת התורה אדם כי ימות באוהל, כתפארת אדם לשבת בית, ובאתר דתמן מצווה יתקרא גוף עד האדם, כגון גופי הלכות ופסקי דינין. אז מי זה הגוף? גוף זה השכינה הקדושה, זה הלב האמיתי של האדם. הגוף זה השכינה הקדושה. אז הגוף הוא דבר טוב, למה אנחנו אומרים שגוף הוא דבר לא טוב? לא אומרים שגוף הוא לא טוב. השכינה הקדושה מחוברת הנשמה. רק מה, מצד האחר אין גוף, אלא לבוש, שם אור ובשר. זה לא גוף. אז מה זה? זה רק בבואה. בבואה מעוותת של הגוף. אין שם גוף, זה כמו שד. האדם הולך בעולם כמו שד, וחושב שיש לו גוף. אתה רוצה לצאת מלהיות שד, תפתח גוף. גוף זה רצון רוחני, רצון אמיתי, השכינה הקדושה. אחרת אין לך גוף. זה סוד שכתוב, אור ובשר תלבישני, ובעצמות וגידים תשוחחני. שבמקום שאין השכינה שם, לא נקרא גוף. האור של אדם התחתון, אלא לבוש של האדם. זה לא גוף. ואדם פוחד מזה. למה? הוא חושב שהוא זה הגוף שלו. וכשלוקחים את הלבוש הזה ושמים אותו באפר, הוא בוכה. בוכים עליו. למה? הרצון לא נגמר. השכינה לא נגמרת אם יש לך גוף. לפעמים בני אדם חיים בעולם ואין להם גוף כמו שדים. היא לבוש האדם שהוא זעיר אנפין. שהוא תורה נקראת אדם. זאת התורה, כך כתוב, זאת התורה אדם כי ימות באוהל. כתפארת אדם לשבת בית. ובמקום ששם מצווה שהיא השכינה, נקרא גופו של אדם. התחתון. אבל אם לא, כמו גופי הלכות ופסקי דינים, שם שמות השכינה. אבל הרעיון החזק שיש פה, שהוא אומר שאם אין את השכינה, אין את היחד, אין את הכלל, אין גוף. אין גוף. זה הכל פרטים פרטים, לא מחוברים לגוף. זה דומה שזה אחרי רבים לרעות. אל תלך אחרי הגוף, שרק נראה כגוף, הוא לא השכינה הקדושה. כי זה רבים, אבל לרעות, כי הם לא תמונים בתוך כלל. ואחרי רבים להטות, רק אחרי רבים שתפוסים בכלל. וככל שהכלל יותר רוחני, יש בו יותר פרטים. וכלל שהוא גשמי, מכיל רק את פרטי העולם הזה, אפילו שהוא הכלל הכי גדול בגשמיות. וכולם מבינים שצריך ללכת אחרי כללים. גם במדע מבינים זה. כך לומדים. אבל לכן צריכים ללכת לכללים יותר גדולים, והכלל הכי גדול מה הוא? עוד תף למד אי. תף למד אי. קוד שבריחו שופט, עמוד עד אמצעיתה. מסיטרה דבינה, דהי הוא י' כ' ו' כ', דיין מסיטרה דמלכות, שוטר הוא שליט ויוסף הוא השליט. בכל ספירה נהינו שופטים. מסיטרה דאמא הילאה, דתפארת שופט. והינו שוטרים מסיטרה דמלכות, דצדיק מתאמן, שוטר ומושל. הקדוש ברוך הוא שופט, היינו עמוד האמצעי, שהוא זעיר אנפין, שהוא צד שמצד הבינה, דהיינו המוחין דגר נמשכים מבינה, שהוא הוויה, הוא נקרא שופט. דיין לעומת זאת, נקרא מצד המלכות. זה שופט ויש דיין. שופט מצד זעיר אנפין, דיין. נקרא מצד המלכות. שוטר הוא שליט. כמו שכתוב, ויוסף הוא השליט. וכל הספירות הן שופטים מצד אמא אלה. שהיא בינה, שבא מוכין, שהתפארת הנמשך ממנה הוא שופט. ובו כללות כל הספירות. ואין שוטרים מצד המלכות שבא השליטה. והצדיק
שוטר, הוא מושל משם. מאיפה משם? מצד שליטת המלכות הקדושה. האדם צריך לנהל את השופט והשוטר שבו. אבל תראו לכם שהשוטר לא עושה מה שהשופט אומר. אנדרלמוסיה שלמה. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מחד כתוב, לא תהיה אחרי רבים לרעות. ומאידך, אחרי רבים להטות. כיצד תהיה ההבחנה? אם כך, מתי ללכת אחרי רבים? ומתי לא ללכת אחריהם? מקף, מהו רעות? שאלה שנייה. מהו בית דין של ג'? ומדוע צריך לשפוט על פי השכינה? שאלה שלישית, מהו לא מהו, אלא למה גורם דיין שאינו דן דין אמת לאמיתו? ומה אם דן דין אמת? שאלה רביעית. מתי האדם דומה לשד ומדוע? ומה נפקא מינה לעבודת השם? שאלה חמישית, מה ההבדל בין שופט לשליט? ומה צריך להיות היחס ביניהם? עד כאן היום, תודה רבה.